תגיד לי מתי. אני מתקשר בצהריים לשמוע את הקול שלה, לקח לי את האוזניים, אני מרגיע ומזכיר שהיום כמעט נגמר לה, ובערב נשב ונדבר על כל מה שבא לה. איך לא הרגשתי שבערב היא הולכת, לא מסתכלת לאחור, משאירה אותי לבד לסתום את החור שעשתה בי. הלוואי והייתי שיכור ואחזור לי ככה הביתה ומחר כבר לא אזכור שהיא הולכת, לא מסתכלת לאחור, משאירה אותי לבד כאן לסתום את החור שעשתה בי. אוי, הלוואי והייתי שיכור ואחזור לי ככה הביתה ומחר אני לא אזכור. והיום שלה התחיל ברגל שמאל וכיביתי את השעון המעורר שלה.